טוב, גבירותיי ורבותיי, ברוך בואכם למועדון הזמר. הפעם מועדון הזמר עומד בסימן ההתיישבות העובדת. כל מי שתשמעו בתוכנית הזאת שייך איכשהו לנוף הקיבוצי. שלישיית המעפיל היא למעשה קופרודוקציה של עין החורש ושל המעפיל. עירית היא מעין החורש, עירית סנדנר, וחבריה הם, ואתם תצטרכו להסגיר את השמות של עצמכם, גדי, יהוד. ואתם באמת מהמעפיל, ואתם הדומיננטיים בשם. בשם כן, אבל לא בשירה. תמיד נעים לשמוע, ולמרות ששמענו לא פעם את הסיפור, מה אתם עושים כל אחד במשקו? אני עובד בבית חרושת לגרביים. אני פיזיותרפיסט, אני עובד חצי יום בחוץ, חצי יום במשק. אני כל היום במשק בכותנה. והצירוף הזה מוליד את השיר הבא הנקרא צעד עיני, שיר של תום ספרינגפילד בתרגום של יהודה שטרן. תודה רבה.